למה ללמוד ראיית חשבון? משלוש סיבות שונות. הסיבה הראשונה, ראיית החשבון היא המקצוע המוביל בעולם העסקים. המאסטר מיינד של עולם העסקים. אין עסקה גדולה, מיזוג, רכישה, השקעה, חברה חדשה, חברה ישנה, שמאחוריה לא עומדים רואי חשבון ומנווטים אותה להצלחה עסקית. הסיבה השנייה, שחסרים מלא רואי חשבון. חסרים אלפים של רואי חשבון במשק הישראלי. עולם ראיית החשבון משווע למתמחים חדשים, ולכן השכר עולה, הביקוש גובר, וזה המקצוע שיבטיח לכם הצלחה ועבודה חשובים. והסיבה השלישית, כיוון שזה מקצוע מרתק, בניגוד לתדמית האפורה של הספרות הישנה, ראיית חשבון היא מקצוע מרתק, היא מקצוע שבו אתה נמצא בחדוות העשייה, בקדמת העשייה, במקצועות המרתקים ביותר, בענפים המרתקים ביותר. אתה יכול לקבל פה מקצוע שבאמצעותו אתה יכול לעבוד בכל ענף, בכל תחום, ולעמוד מאחורי ההצלחה העסקית החדשה. מאז שיסדתי את החוג לחשבונאות בקריה האקדמית אונו בשנת 1998, הסמנו אלפי רואי חשבון בשוק העבודה הישראלי, בתפקידים הבכירים ביותר, במגוון של ענפים. אני וצוות המרצים הטוב בישראל מחכה לכם. בואו ללמוד חשבונאות, בואו להבקיע את המשק הישראלי ולהצטיין בו.